זה החדר שישנו בו. תראו איזה מזל. תראו מה זה. תראו מה זה. תראו את הרסיסים. תורה. הלך בית, תראה אין רכב, הלך בית, עוד רכב, פוס רב רב פה גם, שרמו אותה יואו יואו יואו, זה חום פה גם תראו את הבית חבש מצד שני סתם יש אנשים בתוך הבית? בטח זה אנשים בבית, מה יש לכם? שכנים שלנו, מה? ולד, אני מרווח, היה מתחובת אי מעט Yeah, I got to go back.